הכי שבעולם. כל פוקימון פועק קבל עושה כחוכותן. אני אסבר רחבי כנופי אחלה פסטיגל. כל פוקימון פועק קבל עושה כחוכותן. פוקימון בלפסת תאווי אני יותר הסיניור עלה לי פוקימון או ידידי מאז ניצל ולא נראה. אבא, כן? יש בקטע של ניצל ולא נראה של השיר פתיחה את צוות רוקט. אה כן? פוקימון, איזה יפי. בלפסת אתה ואני יותר הסיניור עלה לי פוקימון או ידידי מאז ניצל ולא נראה פוקימון בלפסת אתה ואני ונתפס את כולם, לא? ונתפס את כולם, פוקימון. יפה מאוד.